אנחנו עושים אתגרים ויש 5 ניסיונות לכל אתגר. אתגר ראשון, מעיפים את הכדור לשם באוויר ואני מגיע לשם ועושה גול. ניסיון שני. ניסיון שלישי. ניסיון רביעי. עכשיו בסקט ינסה עם 3 ניסיונות. יאללה, ניסיון ראשון, ניסיון שני. ואתה יכול לתקוע גליץ'. ניסיון אחרון. גול! אז עכשיו אני צריך לזרוק את הכדור ולקלוע על הסל. ניסיון ראשון. אתה יכול לזוז קצת. יואו, תנסה כזה לפתוח את זה. זה היה קרוב רצח. ניסיון שני. לא! תנסה כזה לעשות ככה. ניסיון שלישי. ניסיון רביעי. ניסיון אחרון, אם זה לא נחשב, נחשיב את זה כחצי נקודה. טוב, חצי נקודה לאתגר. עכשיו בסקט עם 3 ניסיונות. יאללה, תעמוד בקו. ניסיון ראשון. נקרא סכין. נסתדר. ניסיון שני. אבל אני קיבלתי חצי נקודה. והשקית נקראה. כן. וגם. אתגר שלישי, בן אל בועט לי לשער, ואני עוצר כזה ככה. זה לא בן אל. יאללה. 5 ניסיונות. ניסיון ראשון. בניסיון השני. עכשיו בסקט. יאללה. הוא תמיד רוצה 3 ניסיונות. אני לא אקבל לזרוק. לא, אתה יכול. תסתכל, תקפוץ ככה. יכולים? ניסיון שני. לא משהו אבל נחשב. אוקיי, אתגר רביעי, נכון? אתגר רביעי, אני עומד בשער, בן אל בועט לי, ונגיד כאן הקורה, אז הוא בועט לי לכאן ואני יוצר ככה שאני נוגע בכדור והוא כאילו בקורה. יאללה, 5 ניסיונות. ניסיון ראשון. רגע, לקורה עולה.
רביעי ואז אחרון. ניסיון אחרון, חייב להצליח בינינו. שנייה, תנו עוד אחד כי זה היה נמוך. אל תיחסו. טוב, לא הצלחנו באתגר הזה. אבל לא. עכשיו בסקט ינסה. מוכנים? ניסיון ראשון. ניסיון ראשון. עכשיו צריך להתחרד. אחי, ניסיון שני. ואתה אמור לעצור את זה בקורה. ניסיון שני. ניסיון אחרון. אם הוא לא יצליח, הוא לא יצליח. זה האתגר, נראה לי הכי קשה שיש לנו. לא, כזה קרוב. מה אתם אומרים? ניתן לו חצי נקודה? יאללה, חצי נקודה, בנט. אתגר אחרון, אנחנו עכשיו מהקרן בועטים את הכדור במסובבת ושהוא ייכנס לשער. 5 ניסיונות לי ו3 ניסיונות לבסקט. מספר 2 3 יואו! ניסיון מספר 4 לא. ניסיון אחרון. האם הוא יצליח? לא. ניסיון ראשון. ניסיון שני. האם הוא יצליח? איזה קרוב. ניסיון אחרון. איי. מה זה? מאיפה הבאת את זה עכשיו? נגמר הסרטון, אז יאללה ביי. ਲੱਗੇ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਵੱਡੇ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਉੱਤੇ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਲਾਈਵ